אמרו חכמינו זכרונם לברכה, קופה מלאה עוונות, גזל מקטרג בראש. מפרש רבי ישראל מאיר הכהן מירדין, זכר צדיק לברכה, שהוא החפץ חיים, המחבל המשחית שנברא מאבון הגזל הוא חצוף ומחוצף עד מאוד, משום שמעשה הגזלה הוא גם כן מעשה חוצפני ונועז. מחבל זה קופץ בראש, והוא נמצא בראש כל המשחיתים שנוצרו מעבירות אחרות כדי לגבות מהבריות את חובו. בעקבות מחבל זה רצים כבר כולם לגבות את חובם, ולכן מעתה נבין הסיבה שדור המבול נענשו בעיקר על הגזל, כמו שכתוב בספר בראשית, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. אף שדור זה עברו כל עבירות שבעולם, אבל פי כן לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. המשיך החפץ חיים, הנה תכליתם של 10 ימי תשובה הוא יום הכיפורים. בתכליתו של יום הכיפורים היא תפילת נעילה החותמת את כל תפילות היום, והכל הולך אחר החיתום. מעניין כי הנקודה הרצינית ביותר בתפילה זו אנו מוצאים שאומרת, ותיתן לנו השם אלוקנו באהבה את יום הכיפורים הזה קץ ומחילה וסליחה למען נחדל מעושק ידינו. ולדברנו מובן הדבר, היות וגזל, חוץ מהיותו מסוג עבירות שבין אדם לחברו, שאין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו, הוא מעורר כתרוג גם על יתר העבירות. משל, למה הדבר דומה? אדם פשט את הרגל. הנושים באים אל ביתו כדי לגבות חובם מחפצי ביתו, ואף על פי כן, אין איש מעז לחטוף קרים וקסתות, שולחן וכיסא. אך אם יש ביניהם מחוצף שחוטף מכל הבא ליד, בעקבותיו גם האחרים שוב אינם בוררים את אשר הם חוטפים, ובסוף מציגים את הנתבע ככלי ריק. כמו כן, אל ישלה אדם את עצמו, כי יוכל לעבור בשלום את הימים הנוראים, באם לא השיב את הגזלה שתחת ידו. אם כן, אנו רואים לפעמים אנשים ערמומים ואינם נפגעים. אין זאת משום איזו זכות שתולה להם, אך לא לעולם חוסן. עד כאן דבריו של החפץ חיים. בימינו, ימי עקבתה דמשיכה, כאשר מידת הדין מחפשת ומחטטת למצוא את הראויים לפוגעם במידת הדין, הרי שבראשונה תמצא את אלו שדבק בחפיהם אבון הגזל המקטרג בראש כל האבונות. ואפשר לומר על כך כי מדוע הנביא מלאכי תלה זכות הישרדותם של הזוכים לחזות בנועם השם באחרית הימים במידת האמונה, וכמו שנאמר וצדיק באמונתו יחיה, כי בעצם האמונה
היא לבד שבכוחה לעצור מהאדם לחמוד את שאינו שייך לו, שהרי המאמין השלם מאמין שאין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה, ואת המגיע לו יקבל בכל מיני אופנים שתסבב לו ההשגחה העליונה. ובעצם כל הדרכים המפוקפקות להשגת צורכי האדם אינם אלא ניסיונות למבחן אמיתות אמונתו. ועל כך ישנו מאמר יפה בשם הגאון רבי אברהם פהם, ראש ישיבת תורה ודעת, על הגמרא בשבת, כי בשעה שמכניסין אדם לדין אומרים לו נסעת ונתת באמונה. ופרש הרב פהם, השאלה הראשונה ששואלים את האדם בבואו לעולם האמת איננה האם מסעך ומתנך היה ביושר, בצדק ובמשפט ולפי שורת הדין. השאלה היא, האם באותה עת שהיית טעות בעסקך, עשית זו מתוך אמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל חי, ואין אדם נוגע במוכן לחברו? או שמא חלילה חשבת שאומנם חייבים העסקים להתנהל בהתאם להלכה, אך חוכמתך ואומתך הם אלה שיעמדו לך להצלחתך במעשה ידיך. ואם זה הוא הלך מחשבתך, לא ימלט ממך מכשול. ואת דבריו אלו יש לקשרם עם נבואת מלאכי לדור האחרון, בצדיק באמונתו יחיה. ראה הנביא שמידת הדין באחרית הימים תקדרג על הרבה בני אדם, לבלתי היותם ראויים לזכות לאור השם ולכל הבטחות הנביאים שנתבשרנו בהם. ובכן, מה תהיה העצה? לחזק ולאמץ את מידת האמונה המבטיחה את השחייה בחיזיון השכינה לעתיד, וצדיק באמונתו יחיה. באחד מימי הכיפורים בשנת תרע"ז, בעת התגוררו בעיר סומיאטץ', אסף החפץ חיים לפני תפילת נעילה את תלמידיו, ונאם לפניהם נאום ארוך על דבר הגזל. הרי עומדים אנו לפני גמר הדין, התחיל רבי ישראל מאיר, ובוודאי על עבירות שבין אדם למקום כבר חזר כל אחד בתשובה, בחרתה לשעבר ובקבלה לאבא. אבל על עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו, וייתכן שכל אחד מאיתנו לבא כסף ושכח לשלם, וכלל הוא שלא נמחה לו עד שיפרע. ומה נעשה כעת ואיך נכריז בתפילת נעילה ונחדל מעושק ידינו? ולכן ישנה עצה שכל אחד יקבע לו כעת יום שמקבל עליו לבדוק בו את כל פנקסיו ולברר את כל ענייניו וחשבונותיו שיש לו עם אחרים, ואם יווכח שיש לו חוב למישהו, יפרענו מיד. הקבלה הזאת צריכה להיות בלב שלם, ואז תחשב כאילו כבר קיימנו ונזכה ליום הדין. בזה סיים את הדרשה וציווה להתפלל תפילת נעילה. עד כאן ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.